חברים, היום אנחנו הולכים לשחק בברול סטאר. אני לא יודע איזה פרק זה. עכשיו חבר שלי בערוץ יריב פסקואל גם עושה איתי סרטון, הוא האחד ששם. וכנראה שאנחנו הולכים להשיג עוד נעשה עוד פרק, הולכים להשיג את הברול סטאר, את הבטל פאס. אוקיי, יש לנו מלא קוויסטים לעשות, והרוב כאן זה של זוג, צמד. אז אנחנו הולכים להתחיל, יאללה. הייתי שם את דני מייק פאק. רק רגע. הנה, עכשיו בסרטון הזה אני הולך להיות הפעם עם מצלמה. סוף סוף. פייסקאם. טוב, זה לא נראה שאני כל כך מחזיק רואה אתכם, אבל זה עדיין סבבה. אנחנו עדיין צריכים למצוא. אתם ידעתם שלגאדג'ט שיש לי כאן, הוא מוריד הרבה יותר בגלל שזה כמו שט כזה. אוקיי, הורדתי הרבה מאוד HP לשניהם. אני באמת טוב. מה זה, אתה משתמש בזה רק בשביל לעשות מהירות? אתה צ'יטר. כמה פעמים שיפרת את זה? לא, אני לא מאמין, הוא נשאר 1 HP. תראו אותו, לא, יש. אבל אני מראית כאן, תשמור לי זה. אחי, הוא 1 HP. לא, זה בכלל זה. אני מתגע על... זה נראה כאילו אני הולך לעשות שם. מה, יצאת? יש לנו עכשיו 500. 1000. לא יודע חשבון, מה זה? חשבון קשה לך. אוקיי, תסתכלו כבר כמה יש לנו. בראולר, תשחרר. לא, אני לא הולך לעשות את זה, אנחנו הולכים לעשות בסוף שאני הולך להשיג את כל הבטל פאס. כמה זה עולה לך לשדרג לבטל פאס פלוס? 13. כן, 0. אבל למה אתה לא פותח סקין? אתה על ספייק? אתה יכול לקחת 1000 קרדיטים, תשיג אותו בסרטון לפחות. לא. טוב, בסדר. בשבילכם אני הולך להשיג את ספייק. תשחרר אז קרדיטים, זה 1000. אז אני קרדיטים. נכון, אמרתי בסרטונים שלי שאני הולך לקחת, שמותר לקחת... חסר לך אחד. חסר לך קרדיט אחד, מה זה הנחסיות הזאת? קרדיט אחד, 3799. וואו! אחי, בוא לי קרדיט אחד. טוב, אנחנו הולכים לעשות... עוד לבל אחד. רגע, בוא נראה לך, כן? עכשיו בוא נעניין בקוויסטים. הנה, תעשה את זה. אוקיי, יש לנו... למה יש כל כך הרבה משימות? אני באתי פס פלוס. לא, אני לא יכול. יודעים מה? אני אקח אותה ונעשה נוקאוט. וילה? איזה... מה אני שם זום? מי אבדון? יש לי גם את וילה. כן, היא טובה מאוד. היא כמו ביירנד, רק... היא כמו... די. אתה רוצה להגיד משהו? שלום לכולם! אני הבן של אורי. כן, אתה ממש דומה לי, אתה יודע את זה? יש לי שיח, אבל יש לך יותר ממנו. רק שתדעו שאני אח שלו. אני אח חמוד שלו. באח שלך. הוא לא משיב אותך בכלל, אל תקשיב. טוב, בוא נעצור את זה. למה זה לא עוצר לי? טוב, אז אני לא יכול לעצור כנראה. אני לא מאמין. אני הולך, אני בורח. אני מבריח את עצמי. ילך על את כל האישי. אוקיי, עדיין הוא יכול להיות לי. יש. אוקיי, הוא שם. יש! היידה. יש! אני יכול להזיז. אני מזיז בקלקל, אני רוצה לעשות את זה. עזבו את החרא שלי. יש! בוא נשים. הנה, כאן זה יותר טוב. עכשיו אני גם יכול לשים עם זה.
יופי. רק תדעו שאני אוהב הומור, אז תרשמו לי בתגובות כמה בדיחות נשאר בבקשה. טוב. מי זה? מאלף. אתה. תתחבא מתוך. הוא פשוט לא... ספייק הורג אותו. כן, אנחנו מפסידים. אני מרחף על כדור. תברח. זו אומנות לידאית. הם רוצים. זו אומנות לידאית. לא, יכול. זו אומנות לידאית. אני עומד על כדור ועוד שנייה נלחם של הביצים. לא, די, תסגרו לי את הערוץ. לא הסגרו, אתה לא בנדים מוקל את הכללה בבית בלי זה. אומייגאד. עדי שלו עף משם? סגרו את הערוץ יוטיוב נראה לי רק איך קוראים לו? לזה שירד רונלדו שרוף. אולי רע בשידור חי את הבולבול שלו. די! מה? היוטיוברים מה שלכם מיליון חדים? העוד צרוף של רונלדו. נו, אז? אז הוא רע בשידור חי את הבולבול שלו. אתה אומר ספיד? ואני הייתי בשידור. תסגרו לו את הערוץ. תנצחו לו. זה יפה, היה שחור מאוד. רגע, תראה לי משהו? תראה לי? די. אם אתה נכנס לפה ואתה מציג. אתה צריך לעלות לבל אחד כדי. זי זון זון. אוי, סליחה. אני מצטער. אוי, אני מצטער. אוי, אני מצטער. די כבר. סליחה, אני מצטער. כן, הבנתי שזה מה שאתה עושה. אני מצטער. אני גם מצטער שלך. אני מצטער, סליחה. אוי, סליחה, אני מצטער. למה אני מרביץ לך? לא יודע, יאללה, אני מצטער. על רבק. יאללה, אתה מצטער. אני ארוג. למה בחרתי עוד 7 ברמון? דקות נגמר. אני מצטער. עוד 7 דקות. יומוס. יתחיל! די. לא, לא, לא. 7? כן, 7 סבים. או מנועים. די. לא. ברוך. אתה רוצה שאני אומר את זה? כן. הוא שאל אותי אם יש לי בולבול גדול. כן או לא? אין לי. כן או לא? אין לי, ברור שאין לי. אני מתפוצץ עליך. מה, אתה ביצים? אני האיש מסטיק הזה שמפוצץ בועות. יש! אני לא מאמין, הבת שלי הרג אותו. אח שלי הרג אותו, אני לא מאמין. צריך לגמור נראה לי אותו. אם אנחנו עכשיו עושים קריס, אז עכשיו אני עובר זה. היידה! טוב, לא היידה, כי צריך עוד קורס אחד. אם אתם כבר רואים, אני כבר ב10,000 גבוהים. אם אתם רוצים שנעלה עוד, אז כנראה שזה יהיה בגלל הסרטונים. אז בבקשה, תצפו בסרטונים! לא! תצפו הכי הרבה שאתם יכולים. לא, מה הקווסטים שלך? מה הקווסטים? תודה לאחד שצופה לי בסרטונים, אני מאוד תודה, אני... די. נצח פשוט איתו הנה, הביא סקל קצת, 30,000 הייתם. טוב חברים, אני מאוד מעריך את הילד או הקטין הזה שצופה בי. מה? יש איזה ילד קטין אחד שאני לא רוצה להעליב אותך חמוד, שהוא צופה בי. אם אתה יכול לעשות את זה, בבקשה תפרסם לי את הערוץ. אני ערוץ מדבר. שקט! מיסטר ביסט יפרסם אותך אחרי זה. היוטיובר בין הגדולים פה. מיסטר ביסט הוא לא לא מאמין שבדיוק קפצת, זה בדיוק שקפצת. לא, תברח ירין, תברח. אמא, לא לשלוח לי תמונות. קוראים. הכי טוב בנוקאוט.
11. אוי שמוע. אבל אל פרימו גם מטורף. יש לי לגים. אל פרימו גם מטורף. יש, הרגתי אותו. לא, רק זה, טנקים, צלפים ומתנגשים טובים בנוקאוט. אבל אל פרימו טוב. לא מאמין אליך. מה, ניצחנו? הוא הרג אותך? הוא עשה לך טקטיקת הצער. הוא עשה לך טקטיקת הצער. עדיין לא יש לנו. כמה חסר לך? כמה דמק? כמה עשית? תבדוק. 480. תעשה פשוט אותה. תעשה את המשימה של... נו, איפה זה? בשון. יש איזה משהו ממש... רגע, חכה. זוג, בוא נעשה זוג. אם יש... די, תפסק! כן, זה סוג. חטאת לבטח. רואים אותך עוד. מה? אני יודע ש... רואים אותך עוד. מה? גם שאת. כן, בסדר. אז בוא נראה מה הכי קל לעשות. הדבילו. נראה לך שאני אעשה את זה. עוד 4 דקות הם גומרים. טוב, בוא נעשה מה... אתה יכול ללכת. אמרת שתהיה בשקט. גון. הוא חושב שהוא בשיעור ספורט, מה זה? אוקיי, הנה. וואלה, וואחי סומבו. שיט, גון הורג אותי. גון מה זה בול? גון, קוראים למישהו הזה גון. אם אתם יודעים לסוף שלי, יש את הערוץ שלא יהיה אכפתים לכם, אז אני אראה אותם. והאם הרמתי אתכם לא רק. למה אני מראה אותך עכשיו? עכשיו חייבים לנצח חברים ואללה ווסקי בוא תערוד אותי על רבק. יש, הרגתי אותו. לא מאמין, הרגתי אותו? לא, תהרוג אותו. די, יסגרו לי את הערוץ. יוטיוב, אנא לא לראות את הסרטון הזה. בבית 200,000. יש. ככה הוא מחלק את הקללה. אין. די, אבל די. משחק אחרון. משחק אחרון ואני גומר. 2 דקות לא תחילה. נשארנו 2 דקות. חייבים די! חברים, כמה מהלב. תראה את הפחתון. אני מקווה מאוד שמישהו רואה את זה. מהצופים. מה זה? אני אהיה צופה שלך. יש! קצרוביה. שווארמה. אני דידרת שווארמה בלב. אומייגאד, מה אתה מעניין? לא תברח אל פרימו. אל מתחת. לא מאמין. די. די, אבל די. אבל גם היא על רבק. מה זה מותר לו? כן. לי יש ערוץ כזה, קיללתי יותר בערוץ. זה קוראים לערוץ שלך? ימין פסקואל. שלי אומרים זה. עמרי לא מתאר. אמר להם בוא. טוב חברים, אני מצטער מאוד שלא הצלחתי. טוב חברים, אני מאוד מצטער שלא הצלחתי לעשות טוויסט. יאללה ביי.